שלנו. לכו לשלום ותחזרו לשלום. אני מחכה לכם כאן. החיילים שלנו הכי גיבורים והכי חזקים. תודה שאתם מגינים עלינו. תודה שבזכותכם אני יכולה לישון בשקט. אני שולחת לכם מלא כוח. אני אוהבת אתכם. אני שולחת לכם את כל האהבה שבעולם. מלא נשיקות וחיבוקים. אל תפחדו. אלוהים שומר על כל החיילים שלנו. אנחנו עם הנצח. נו לצהל לנצח! וואי, הרקת אותי. אני חייב להגיד לך, אין לה פרומטר. טלפרומטר, כן? צריך להבין את זה, כן? מאלתרת, איזו מתוקה. מתוקה. זה, זה, בשביל זה אנחנו נלחמים, הילדים האלה. אנחנו נלחמים להמשכיות של עם ישראל, ואתה רואה בילדה קטנה כמה יש. בואי, גם נהלי, מאז שאתה הפכת להיות סבא, אתה גם... זה מוסיף, אין ספק. כשאתה מרים את הנכד ואתה יודע שהבן שלך נמצא בגזרת הצפון, זה לא פשוט. זה לא פשוט, וכשהוא מגיע ומחבק אותו זה עוד יותר לא פשוט. זה... אבל אנחנו כמו כולם, זאת אומרת, אני לא איזה בודד במערכה. כולנו, כולנו ביחד. כולם, אני לא מכיר מישהו שאין לו במשפחה, מישהו שקשור למישהו, ואתמול עוד לוחם שלנו שנהרג וקשור למישהו פה בערוץ. זאת אומרת, יש... כל הזמן, כל הזמן אנחנו בתוך העניין הזה, העניין הזה מאוד מאוד לא פשוט, מאוד לא פשוט, אבל מצד שני אתה מקבל פה עוצמות, ראינו את ה... את צביקה מור כאן, אביו של איתן שנחטף. שמענו את הדברים שלו חג'בי, שזה היה... זה מדהים, כי במתח... איזו עוצמה, איך עכשיו... מתח בין הלב לבין השכל, וזה בדיוק שהמעניין שיש לו הם ילד שהם חטוף, והוא עדיין מצליח להתגבר במובן הזה שהשכל גובר על הלב. זה כמו עקדת יצחק. זה... אין פה בכלל... זה רמה, זה רמה מוסרית, רמה... הגבוהה ביותר. אין רמה יותר גבוהה... מזה. זה הכי קרוב לעקדת יצחק.